הכל במהלך מאושר. אז איך בעצם הכל השתבש? הרופאים קראו לזה התקף חרדה. אני קראתי לזה התגלות. פוביה הקטנה שלי הובילה אותי לאידיליה. אליאלה, אני לא יכול לצאת מהבית. אין לי בעיה עם זה. אבל הבית החליט למכור את הנכס. אתה צריך לפנות את הדירה. אני לא רוצה מהדירה הזאת. When you've been alone for too long, nothing feels real anymore. I want you to admit you don't exist. You're lonely, baby. Do it! אני לא יכול לעזוב את הדירה הזאת. למה אתה עושה לי את זה? יצא החוץ. Can be only one Grumps. תעצום עיניים ותנשום עמוק. אנחנו יוצאים לטייל.